פינה שאנחנו כל כך מתגעגעים ואוהבים אותה ורוצים, ואנחנו מזמינים אותם בעצמנו. אנחנו אומרים לעורכת, מה עם גלית? מתי תבוא כבר, עוד פעם, לפתור את הבעיות הקשות שיש בינינו. אז נמצאת איתנו גלית גלבוע, מנחת הורים, ואת תדבר לנו על זוגיות, חינוך ומה שביניהם. והיום אנחנו הולכים לדבר על ויכוחים בין ההורים, האם זה משהו שהוא רק בארבע עיניים או באיזה קונסטרציה. כי מותר להתווכח, נכון? ברור. חשוב. בלתי אפשרי שלא. יש קטע שעשינו מאוד יפה מרגע של חוכמה, הפרויקט המיוחד שרץ ביוטיוב. בואו נראה קטע מרגע של חוכמה, ואז נוכל תוך זה, מתוך זה להיכנס לשיחה עם גלית. רגע של חוכמה, בבקשה. אולי נזמין אוכל? מה נזמין אוכל? הכנתי אוכל. מה זה יופי, שהכנת אוכל? תודה רבה שהכנת אוכל. גם אוכל טעים את מכינה. ממש נהנים מהאוכל שלך פה. כמו את הבלגן שישבת באוטו, אני יושב על פח אשפה. יש לך בעיות עם האוטו? תנקה את האוטו. יש לך בעיה עם האוכל? כנס למטבח ותבשל. נמאס לי לעשות הכל בבית הזה. מה אתה עושה? כל היום אתה בטלפון. תהיה חלק ממה שקורה פה. את יודעת מה, באמת עושה לי רעיון. אולי אני אביא באמת איזה מישהי שתבשל פה, ואחד שתנקה את האוטו. באמת רעיון טוב מאוד הבאת לנו. אמן. גדולה, תאכל אותה. זה כאילו נראה נורא, אבל יש לזה סוף טוב, ואנחנו חייבים להראות גם את הסוף, באמת. להראות גם את הסופים, חבר'ה, הסופים. באמת, זה נראה כאילו אני רודה בו כל הזמן, זה לא ככה באמת, זה רק לשם העניין. זה נגמר טוב, זה רק זה, זה מערכון, זה מערכון. אז גלית, מה נשמע? ברוך השם. מה את אומרת? יאללה, נצא לדרך. מה, מזבחים? לא, לא יפה, ליד הילד שאוכל ככה, מסתכל עם אבא ככה. ממש, ממש. אז קודם כל, אחד הדברים שאנחנו בכלל, קודם כל, באופן אישי, מחנכים גם את הילדים שלנו. יש לך איזה הערה כלפי אח שלך, כלפי אחד הילדים, תגיד לו בצד. יש לך מחמאה, זה לפני כולם. ואני אומרת, לפעמים, דרך העולם זה לעשות ההפך. יש איזו קבוצת וואטסאפ משפחתי, משהו לא אמרת נכון, הגיסה תיכנס בך, אבל מה זה תיכנס בך לפני כולם? וכשתעלי תמונה בפרטי, היא תגיד לך, יואו, גלית, מה זה מדהים, נכון, כל הכבוד לך. נכון. ואני אומרת, זה בדיוק הפוך. ואני כל אומרת לילדים שלנו... לא יודעת, אין לי קבוצות כאלה, אבל יש, אני לא יודעת. יש מלא פעמים, כאילו, כל מיני נשים שאומרות לי שגלית שתדעי לך, אני לא מפסיקה לעקוב אחריך, אני כמו דני דין, כמה אני מקבלת ממך, כמה פה, כמה שם, מחמאה לי מלא מלא בפרטי, אבל כשיש איזה פוסט אחד שטיפה לא נראה לה, טה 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 טה, איך היד קלה על המקלדת. ואני רוצה, קודם כל, אז גם בבית, גם עם הילדים שלנו, כשאחד אומר, איך אתה אוכל, איך אתה ככה וככה, אז אני תמיד אומרת להם, בא לך להעיר לו, תגיד לו בצד, תקשיב. עדיף שתאכל ככה יותר לאט, או עדיף שככה וככה. ומחמאות, את זה תגיד, וואי, איזה כיף לך שככה וככה, איזה ציונים, איזה ציון הבאת. וגם בתור הורים, לפעמים אנחנו אומרים, נחמיא להם בצד, כדי שלא יהיה קנאה, שלא יהיה תחרות, נעשה את זה רק בצד. מה פתאום? בוא נשב בשולחן שבת, איזה אלוף אתה? איזה ציון הבאת השבוע? מה שמעתי מהמורה שלך? מה זה הילדים האלה? אין, משפחת מנשה, אתם פשוט אחד-אחד, איזה כיף לשמוע אתכם. נכון. וברגע שהמחמאות הן ממש שם על השולחן, וכשיש לי איזה הערה להגיד לאחד הילדים, ויש, יש הערות, בוודאי שיש. זה בצד. תקשיב, ממש מה שהיה לי קשה לשמוע איך שדיברת על אחותך. אני רוצה שתבין שזה מרסק לו את הביטחון העצמי, אין מצב שאתה ככה מדבר אליה. אבל שוב, במקום למעוך אותו לאן כולם, אז כלומר, קודם כל, כאילו, ללמד גם את עצמנו וגם את הילדים. אז רגע, אז רגע. בצד, ארבע עיניים, יש יותר אפקט. נכון, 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 אז אני רוצה רגע להמשיך. דווקא נגיד, ניקח סיטואציה כזאת. שאכן כך פעלתי, אני באמת משתדלת מאוד, אם יש לי הערה, להגיד את זה בארבע עיניים. כן. ובדיוק את המשפט שאת אמרת, אחד הילדים אמר, ואמרתי לו, אל תגיד, ובדיוק, ממש, ממש, ממש הוצאת לי את המילים מהפה שאמרתי לו. זה לא עזר. אז מה? אז מה? בדיוק, קודם כל, אז מה? אני רוצה שנהפוך את זה. רגע, בול. אני רוצה שאני אגיד לעצמי, אז מה? כאילו שאני שמעתי פעם אחת שאסור לכעוס, ומאז, איך, אני כבר שם. כמה הערות אומרות לך בארבע עיניים ואת לא ביצעת אותם? אז מה? הפעמים ביקשתי שתעזור לי מהמטבח, אז מה? אז אני רוצה שקודם כל באמת לזכור את האזמה הזה, שאם אמרתי לו והוא לא עשה, זה לא כי הוא חוצפן, זה לא כי הוא חסר תקנה, זה לא כי הוא מזלזל במילה שלי, לא. כי זה לוקח לו זמן לתרגל את זה בנפש, הוא פתאום שוב טעה, הוא פתאום שוב העיר לאחותו, אז אני אזכיר לו, היי, אתה זוכר שזה מאוד מאוד מעליב אותה ככה? במקום, אני מבינה שזה קשה לך שהיא אוכלת תוך כדי שהיא צורחת, או תוך כדי שהיא, לא יודעת מה, דופקת את הרגליים על הרצפה, תגיד לה את זה בצורה נעימה. ואני רוצה לחזק, להבדיל, לא להבדיל, רבי עקיבא, טיפה של מים, טיפה, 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 ברגע שנהיה עקביים, זה מדהים, מדהים כמה שהשינוי באמת יקרה. עכשיו, נקודה נוספת בקשר להערות. בין בני הזוג. בין בני הזוג. שאם פתאום מפריע לי, וברור שמפריע לכולנו, הכל נראה לנו תמיד מושלם, הכל זה, לא. כל אחד מגיע עם הרגלים שונים ודברים שונים.
וכל כך חשוב, במקום להגיד איך אתה, ואיך השארת ככה את האוטו, ואיך לא אכפת לך ממני, ואיך אתה ככה וככה, במקום זה, במקום לראות במישהו איך אתה, טי-טי-טי-טי-טי-טי, להפנות את האצבע כלפי עצמי. ולהגיד, תקשיב, אני אחרי יום עבודה, ממש ממש קשה לי שאני מגיעה הביתה, ופתאום כל האוטו עם מלא מלא במבות וממתקים, בטח האוטו שלך מלא ממתקים. מלא. קיצור. היה, עכשיו פחות. עכשיו מלא ברוקולי, מלא אופסינה, מלא חסות. ממש, קיצור, וברגע שאני כאילו מביאה את החולשה של עצמי, ואני אומרת, לי ממש קשה. ממש קשה לי כאילו להיכנס לאוטו כשזה ככה וככה. כאילו במרכאות החולשה היא שלי, אני מה זה אשמח שאיך שאת מסיימת, שקבוע שאיזה שקית שתכניסי הכל, ופשוט תקחי את השקית איתך, כי זה ממש ממש משגע אותי. אז אותו דבר עם בני הזוג, זאת אומרת שאם אני נגיד אמרתי, יו, זה מה זה קשה לי לחזור משיעור וכל הבית נורא מבולגן. ממש. בבקשה, וזה לא קרה. ואז עוד פעם, ואז עדיין זה לא קרה, ואז עוד פעם. אז מתי אני נשברת? אני רק שואלת כאילו כמה פעמים בסוף אני כאילו אומרת, אז אני חושבת שקודם כל שווה רגע לצאת מהסיטואציה, שוב, אם זה למסעדה או לכל מקום, ורגע לעשות יום ציפיות, כי אם זה משהו שהוא עדיין כזה קשה ואני לא מסוגלת, אז רגע, יש פה משהו שכנראה זה יושב עליו. ותוך כדי שאנחנו בבית ורצים ממקום למקום, זה קשה לעשות את ההפנמה הזאת. וכשאנחנו מחוץ לבית, רגע זום אאוט, תקשיב, אתה מבין שזה קשה לי? אני פשוט לא מסוגלת לחזור הביתה ולראות את המגשי פיצה. אני רוצה שנחשוב באמת מה אפשר לעשות עם זה. כאילו, הייתה בבית שלנו. כאילו. זה פיצה, זה היה פעם מזמן, זה היינו נותנים פחמות. אבל תקשיבי רגע, שורה התחתונה, אני רוצה לסכם את זה. כן, כן. זאת אומרת, בעל ואישה, בתוך הזוג, לא מתווכחים ליד הילדים לעולם. כל עוד זה אפשרי. או ביניהם בלילה במקלט הסגור. כל עוד זה אפשרי, רק בחדרי חדרים. רק בחדרי חדרים. וגם אז ביניים. ולשים לב למילים שלנו, ואני רוצה שגם נזכור שגם פתאום היה רגע כזה שפתאום אפילו אמרנו מילים קשות, וזה לא חשוב אם זה בחוץ, בבית, עד הילדים, בחדר, כן. ואף אחד לא שמע, אבל אנחנו שמענו שלא נחשוב אימאלה, כנראה שכבר הזוגיות הזאת היא כבר לא יודעת מה זה אומר עליה, בשום פנים ואופן לא. נזכור שבאמת כל בעיה היא פתירה. אין צעקות נשארות כלים. לכל החיים? אין משפטים מה? שנחרטים לכל החיים? תלוי בן. לא צריך להיזהר מנשק יום הדין הזה, שיכולים להיות אחר כך להיות אחר כך בלתי הפיך? אין דברים בלתי הפיכים? מה, נשק מאיפה? ממה? שאדם אומר, לא, יש לו מילים קשות, או קשות. האישה לבעל. אני יודעת על מה מתכוון, יש לנו כן. זוג חברים, שבאמת היה להם התפוססות מאוד מאוד קשה, וזה הגיע למשפט שהם אמרו, בואי נתגרש. כאילו הבעל אמר לאישה, בואי נתגרש, לא משנה שהם ישלימו אחר כך וזה, אבל היא ממש, בראש שלה, היא אומרת, הוא יום אחד יקום וילך. כאילו ירער שם, לזה אתה מתכוון. אני מתכוון לזה שיהיה בסוף איזשהו, אחרי משפט מסוים, איזושהי פצע, שגם בסוף אם יאחרו את זה, תישאר צלקת, כי זה לא רק הכלים בקיור של הפיצה לא היו כאן, תאסוף פעם הבאה, נמאסת כבר. זה דבר אחד, ומאמי, לרבנות זה משפט אחר. לא, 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 אני חושבת שבאמת צריך ממש באמת להיזהר באמת במילים שלנו. ולזכור שלכל בני זוג, לכל בני זוג יש את הטאקלים, ויש את הדברים שאנחנו לא מסכימים, ולא להילחץ מזה, שיש פה איזה משהו שהוא עדיין לא פתיר. אז אנחנו שוב ושוב ושוב נדבר על זה, עד שיפול לנו הסימון, וגם חשוב שנזכור שלפעמים אנחנו נמצאים ככה ביחד, וזה נראה לנו שיש או אופציה א' או אופציה ב', או שאני אמשיך לשים את המגשים של הפיצות, והיא תצטרך להיחנק ולהתמודד עם זה, או שלא יודעת מה. ולזכור שתמיד, תמיד, תמיד יש אופציה ג', אם לא גם חשבנו דלת. עליה, מה? גם ד'. כן, אבל שהיא באמת יפתור את הבעיה. וכשאנחנו רואים בעיה, לא לחשוב שזהו זה. סוף העולם הגיע, זהו, אנחנו מפה, זה כבר לרבנות. לא. כל בני זוג, יש את הצעקות, יש את זה, וכל עוד לא נלחץ. ונקודה אחרונה, הרבה פעמים אנחנו רואים בסרטים, או אצל ההורים, או אצל השכנים, איזו זוגיות מסוימת, ואנחנו רואים, וואו, אנחנו רוצים בדיוק העתק הדבק אלינו, בדיוק. לא מתאים. בול. וחשוב שנשים לב, האם זה באמת התבנית הזאת היא קשורה אלינו? או לא. אם במשפחה אחרת, רק הבעל מבשל, או רק האישה עושה את הקניות, ואצלנו זה לא מתאים. אז אנחנו לא נכריח את עצמנו להכניס את הכפפה. תתעורר על החיים שלך, חבר. אנחנו לא מכניסים את עצמנו לכפפה הזאת ובכוח. לא, אם לנו זה לא מתאים, בוא נעשה תיאום ציפיות. מה היכולות שלי בבית, מה היכולות שלך, מה אנחנו עם היכולות האלה עושים כדי להעיף את הבית קדימה. מדהים. גלית גלבוע, תודה רבה. תבואי שוב, באת אליי עכשיו ביקור. כל הכבוד. תודה רבה. תודה לך.